שמענו על הידיעה מהחדשות. אני חושב שזה יהיה יתרון לספורטאים, כי רוב הספורטאים פה הם באולימפיאדה הראשונה שלהם, והם יוכלו להתרכז רק בבריכה. אז אני חושב שזה בשורות טובות לנבחרת שלנו, ונוכל לנצל את הרגע. הרגע הזה שהספורטאים הישראלים ינסו לנצל לטובתם, הוא הרגע שמגדיר את אולימפיאדה טוקיו כאירוע באמת חסר תקדים, ולא מהכיוון החיובי. לראשונה אי פעם יערכו משחקים אולימפיים ללא קהל ביציעים. טוקיו都の会場は無観客とすること。 緊急事態措置が講じられていない区域においては、それぞれの地域の状況を踏まえ、首長と協議の上、具体的な措置を決めることで合意を得たところです。ההצהרה הדרמטית של ממשלת יפן באה לתת מענה למשבר הקורונה הקשה שפוקד את המדינה ובעיקר את בירתה טוקיו. The countdown to the Olympics with the opening ceremony now just 15 days away. Overnight, Japan declared a new state of emergency in Tokyo because of mounting COVID concerns. 変異株の影響を考慮し、再び全国への感染拡大を波及させないためにも対策を強化する必要があります。החלטת ממשלת יפן להכריז על מצב חירום ולאסור על קהל ביציעי האולימפיאדה הגיע לאחר זעם ציבורי אדיר בטוקיו בעקבות המשחקים שיערכו בעיר והחשש כי השפעת הנגיף רק תתחזק לנוכח עשרות אלפי ספורטאים ומלווים שחודרים לעיר. そのやった場合そこでまあコロナがまた感染が拡大してその感染者が多くなってしまうとそれこそその今までやってきた感染防止とかそういったものが全てその意味がなくなってしまうのでそこはもう無観客にするのは全然僕はいいと思います。こういう状況の中でオリンピックはやるべきではないと、そういうあの人たちと一緒になって最後の最後まで諦めずに。תושבי טוקיו לא קיבלו את מלוא מבוקשם והמשחקים האולימפיים לא בוטלו לחלוטין. אכן ספק כי קיומם ללא קהל יוצר מציאות חדשה והרבה פחות נעימה. המשחקים האולימפיים האלה לא יהיו רגילים, הם לא יהיו עם אווירה של קהל ססגוני, צבעוני, שבא מכל היבשות ומכל הצבעים, מכל הדתות, מכל הלאומים, זה יהיה משהו אחר, ואנחנו נדע להתמודד עם זה כמו כל 206 המדינות האחרות. כך או כך, זאת היא המציאות באולימפיאדת טוקיו. הספורט בה אולי יהיה נהדר, אבל בלי קהל ביציעים שמריע ומרגש מאות מיליוני צופים בכל רחבי העולם, זאת תהיה חוויה אחרת, קצת יותר עצובה.